השעה 7:30 בבוקר, ואנחנו הצטרפנו להסעה של השחקנים לפרמיירה החגיגית של גולדה ומאיר. איפה? בסדרות. מוכנים? בואו נצטרף. עם האופניים בטיילת, לצדים לא מסתכלת, אני רווק אבי טוב, לי לא עוצרת. הרגשה לא משקרת, לא הבנתי מה זה. אני רעבה. בוקר טוב, אוראל, בוקר טוב, אוראל, בוקר טוב. זה, ככה אתה רגש אותי על הבוקר, עוד לא התחלנו. אתה מתרגש? וואי, מאוד. מתי קמת היום? קמתי מוקדם. מה זה מוקדם? כולם פה קמו לפניך. בטוח? קמתי בשבע. כמה, מתי קמת? בבקשה. יש משהו טוב שם בחוץ. אין על תל אביב, וואי. אין לנו, יש. יש יותר מדי אנשים. ההסעה שהשתמשה. איזה אסון? סיימנו את האייטם. איך נגיע ככה לסדרות? אבל איך נשמח את כל הילדים? אני אקריב את עצמי, אסע באוטו, ואנחנו ניפגש. לא, כן, לא. צריך תמיד לנוח, אז הקיץ הוא עושה לי מצב רוח, איך אני אוהבת שהכל פתוח. וואו. פוגי, פוגי! פוגי, פוגי! אחרי, אני מרגיש בטיול שנתי. וואי, אני מרגישה, כיף לי, כיף לי. החלטה נכונה לבוא איתכם בהסעה הזאת, כן? תודה. זכותך אין מקום לכל הצוות, אבל תודה רבה. מה לעשות? מושב אחד ביקשתי, אחד, גם זה לא היה, ונאלצנו... אחד, ואת, וצלם, ומיקרופונית. יש לי צוות ממש טוב. בסדר גם, לא, לא אמרתי שלא, חלילה. אבל איפה קווינים שואלים? איפה קווינים שואלים? באוטו שלו, כי לא היה לו מקום על ההסעה. אבל זה בסדר גמור. מתי את קמת היום? 6:30. לא שמענו? לא. 6:30. ואת מרגישה רעננה לדבר הזה? אני נראית לך רעננה. את נראית מדהים. רגע, אתם ראיתם את הפרקים לפני כולם? לא, רק שתי פרקים הראשונים. ומה אנחנו רואים היום? שתי פרקים הראשונים. בכל מקרה, לא, אבל ראינו את זה. לא, מה, שנדע לקראת מה אנחנו באים, זה עצמו נופתע. אני שותה את המרה בשלום. בוקר טוב. עם מי היה לך יותר כיף לשחק? עם יהודה לוי ורותם סלע, עם אוראל צברי וקווין רובין? עם אוראל צברי וקווין רובין. יש! היא לא אמרה כלום, היא ממש אמרה כן, איזה כיף. אני פנדרה, אני עירה וכולם ישנים. הם אומרים שאני מוזרה. יאללה, יצחוק, זה שם מאמן! אני פנדרה. פנסים דלקים עליי בלילה, כל העיניים עליי. אחרי שככה אני תפסתי את המקום האחרון בהסעה ונאלצת לנסוע לבד, אתה כועס עליי? לא, אני לא, אני לא מבין כאילו למה אני, כאילו למה, את יודעת, כאילו למה אוראל כן, אני לא, זה שיחה בפני עצמה, אני לא רוצה, אל תצאי לי עצבים, בסדר? אבל שתי לך עשינו סקר, ובחרו את אוראל. עשיתם סקר? לא, כי זה לא נעים, לא נעים. צודק לך. עשיתם סקר. יש סיכוי לך שהם ייקחו את הפרס בסדרת הנוער של פוגי? שמי ייקח? פה הסדרות, פה אנשים, פה משטאפים. יש מספיק מקום לכולם, אבל... הסדרה הזאת היא באמת מיוחדת, היא מאוד מצחיקה, אני אפילו לא... יש סדרות שאתה רוצה למכור אותן? אני אפילו לא בא לי למכור את הסדרה הזאת מרוב שהיא טובה. את מבינה מה אני אומר לך? כי כאילו, אני מרגיש שאם אתה בוחר משהו שהוא טוב, אז אתה לא צריך למכור אותו, פשוט צריך להגיד, לך תראה את זה. לכו תראו את זה, אתם תחליטו. אני כבר אומר לכם שהסדרה הזאת היא הכי מצחיקה שיש, הכי מיוחדת שיש, והיא לא רגילה בכלל. מכרתי אותה בסוף. מכרת אותה מצוין, מצוין. אתה יודע שאני בורא לי... עשינו אותי בהתחלה. לא. עשינו כולנו אודישנים הפוכים. למה? בהתחלה, כי הם רצו לראות את הדינמיקה, ואז הם ראו שבעצם אוראל יכול להיות גולדה, ואני יכול להיות מאיר. אז עשינו כל מיני אודישנים, ואז הם החליטו את זה שהם רוצים ללכת באמת לא על האובייס. כולם מדברים אני עושה, ואם זה לא בא לי טוב אני מוחקה, גם אתה מעילה מנומר. אני פנטרה, אני עירה וכולם ישנים. הם אומרים שאני מוזרה, אני אומרת שהם רגילים. חגורה שחורה, צ'יקי צ'אל, תלמדו אותי, תרגילים. ואנחנו פה נמצאים. טוב, בפרמירה של גולדה ומאירים. ייי! אני מחכה לראות מה יצא כבר, כי אני לא ראיתי. לא ראית כלום? כלום.
לא נתנו לך הצצה? נשבע לך שלא נתנו לי. כולם נתנו, אני הייתי באילת באותו יום. סיגלת לעצמך יכולות של מרגלת על הסט? שמי, אני לא יכולה להגיד לך, כי אז כאילו אני אגלה את הסודות שלי כמרגלת. אתם תראו את יכולות ההסוואה שלי, ואני רוצה שתעריכו את זה, באמת, שהם יעריכו את זה, כי אני, היה לי מאוד חם בתוך השיח, בסדר? את לא יכולה לגלות, אבל... זה... הצצה קטנה. הצצונת. אבל השאלה הגדולה היא, איך לא הצטרפתם למיניבוס שלנו מתל אביב? אתם הצטדתם את כל החוויה. אז אמרו רק... מי שיש לו מעל 200 אלף עוקבים יכל לעלות לבן. מי שלא, לא. מי 12 עוקבים ולאופיר יש 13. ביחד אנחנו אולי 12 רגיל. זאת בעצם הסיבה. תודה רבה, אוהבים אותך.